אז לאן הגענו? קודם כל, אני אתחיל מהסיפור של המקום הזה, בסדר? ואולי תבינו דרך זה למה חשוב ללמוד היסטוריה ולתעד היסטוריה ו... אוקיי. מה שאתם הולכים לראות היום זה כפשוטו, ללכת בתוך התנ"ך, לדרוך בכפר עברי קדום ולדמיין איך התנהלו החיים בחומרים. כשעם ישראל בתקופת ההתנחלות, הארכיאולוגים קוראים לזה תקופת הברזל השנייה, התמקמו פה. ואני אתחיל מהסיפור. אמרתי לכם שהגעתי לפה, קראתי קצת על המקום. תמיד אנחנו קוראים בסקיפינג, אני דווקא מאוד אוהב לדעת את הכל על המקום שבו אני מגיע אליו, וחופר וחוקר. הגעתי למאמר של שמעון דר, ידעתי שלכפר, ליישוב הזה, נקרא, יש מקום שנקרא חירבת ג'מאין, וידעתי שהוא על שם, משמר שם שנקרא כפר עזה, אזון קרובה, פעולות התגמול, היישוב העוין הזה היה בעבר, בהווה, ואני מקווה שלא בעתיד, איך אומרים, מה? איך? בן גביר יטפל בו. המאיר הר ציון גם ניסה לטפל ב-101, בקיצור. איך משמר עזה? מה? אני אגיע, בשביל זה אני מחזיק את הדפים האלה של דמסקי. רגע, עוד רגע. אני אתחיל בסיפור, ככה מתחילים ילדים. ישבנו אצל יגאליו במשרד שלו, דיברנו על איך מקדמים את המקום הזה. היו שם אנשי הרט"ג, ואמרו שעוד חודש הם יגיעו להתחיל לחפור פה. פתאום יום בהיר אני רואה באיזה בוקרו של יום ערימה של ישמעאלים, נקרא להם, שנמצאים ממש במבנה ההוא שאמרתי לכם שהחלק השני הלך לשם. ואני רואה איזה יהודי בסביבה, מסתבר שקוראים לו דוקטור אבנר הילמן, והוא אומר, אני באתי לחפור פה. עוברים יום, יומיים, שלושה, ארבעה, יום אחרי יום, הם מגיעים למקום, אני מפנק אותם עם מאפים, מהמאפייה המקומית שתרמו לי, וכולי. מאיר להם פנים, מספר להם קצת על צור, שהוא חיבד כל אדם, כולל ערבים וכולי. והוא אומר לי, עשה לי טובה, אני חפרתי במקום, קראתי את התקציר של פרופסור שמעון דר שחפר פה חפירת, נקרא לזה הצלה, בשנת 1986, עוד לפני שהיה הקרוון הראשון. עכשיו כבר אין קרוון כי עומדת לקום פה שכונה. 79 הוא כבר היה פה, אני הייתי איתו. מי? הוא היה פה לפני. לא, אבל הוא כתב את המאמר בשנת 86, אוקיי? הוא כתב מאמר... מה? זה בעקבות סקר של מערב... כן, נכון. אז לפני שקם פה גרעין, שהוא היה מיוחד במינו דתיים וחילוניים, אז בקיצור, הוא חפר פה אז, חפירה מאוד מאוד רצינית, ועל סמך הכפר הזה, הוא כתב דוקטורט על התפרוסת היישובית של יישובי מערב השומרון, אוקיי? כתב מאמר במחקרי יהודה ושומרון של 60 עמודים, ותמצית של המאמר בקדמוניות, אוקיי? החופר שחפר פה דוקטור הילמן השיג רק את התמצית ולא את המאמר הנרחב, והוא אומר לפי התמצית הוא מבין שיש פה איזשהו מתקן חקלאי מאוד מאוד גדול. עשה לי טובה, בקיצור, תשיג לי את המאמר הגדול. למה? כי לפי המיקום המדויק, איפה אמור להיות המתקן הזה, שהוא קורא יקב, אמור להיות, יש פה יקב, היה פה הכל מלא, איפה שאתם יושבים, הכל מלא שפוחת, הכל סחף, הכל לכלוך וכדומה. אמרתי לו, אני הולך לתפילה, אני אנסה להשיג לך את המאמר. חוזר,
הוא אומר, מצאתי את היקב שאני עומד עכשיו מעליו, אוקיי? אבל דבר אחד לא ברור לי, למה הוא החליט שזה יקב ולא בור מים. בדרך כלל בורות פעמון למים, איך אומרים, זה הצורה שלהם. הוא חפר יומיים, שלושה, זה היה מכוסה לגמרי. עם הבני דודים התחיל להוציא את כל השפוכת, ואני השגתי לו בעזרת מישהי שעובדת במדרשת השומרון את המאמר הנרחב, העברתי לכם את זה בקבוצה, ומה מסתבר? שהיקב הזה, שאמר לכם הרגע ראש המועצה שהוא מכיל 35,000 ליטר, מוכיח בעליל שאנחנו עומדים על מתקן חקלאי שלא רק שמשמש את הכפר העברי הקדום שהיה פה, אלא של כל הסביבה, כאילו זה עוד ייצאו החוצה, והוא מוכיח שהם, איך אומרים, חיו וחיו טוב, מה שנקרא, ואיך אומרים, אנקדוטה, אני מתקשר לשימו דר, לקח לי זמן לדבר איתו, הוא אומר לי, את המאמר אני לא יכול לשלוח לך, כי כשאני כתבתי אותו, אז אני לא שמתי על מצב טיסה. אני לא יכול לשלוח לך כי אז עוד לא היה וורד. אני יכול להקריא לך את המאמר כי הוא, קבענו שעה, הוא התחיל להקריא לי את הפסקאות, והוא אומר שיקב שכזה נמצא בעוד שני מקומות בארץ, אחד בגבעון, מניח שחלקכם הייתם בגבעון, ובקרמל. והיקב הזה הוא ייחודי כי יש לו שלושה פתחים וכל החלל מחובר ביניהם. אז לצורך העניין, תדמיינו שהתצרוכת לשפוך, לגדל ולבצור 35,000 ליטר של גפנים, זה מצריך שכל הגבעות פה, איך אומרים, זרמו למקום הזה, שזה לא מובן מאליו. מה? כל הגבעות התמוגגנה. כן, כל הגבעות התמוגגנה. למה לא? אתה יכול לשים לי על מצב שקט, טיסה וכו'. בקיצור, אז זה מראה שהמקום הזה היה, איך אומרים, חי טוב. אתם תראו את הבתי ארבעת המרחבים, תעשו סלש בתי סוכנות, אלי, כן? בנית כמה שכונות שכאלה בארץ. בנייה אחידה, מאוד מיוחדת. רק עוד לסבר את האוזן ונתחיל ללכת, כי הגיע הזמן לחלץ קצת את העצמות. זה לא מים. מה? תשכנע אותנו שזה יקב ולא בור מים. אז אם היית מקשיב... כי יש עוד שני כאלה יקבים שנמצאים ב... איך אתה מוכיח שזה יקב? זה אחד, והוא יקריא לי את הפסקאות, אני לא ילאה אתכם, אבל בור מים, יש פה עוד בורות מים, בורות פעמון, והם לא נראים ככה. יש פה למטה עוד 10 מטרים מפה, ומצאו בחוברת שאני מרזיק עכשיו ביד, שהוא הדוקטורט, יש פה, מצאו פה, איך אומרים, קנקנים רבים לא מצאו, אבל מצאו במקום שאני מצביע שם, בדרך לרומא, גבעה, מצאו פה מעין... אפשר לרדת, כן, מי שרוצה, בגלל זה פתחתי. מצאו פה מחסן עם קנקנים, שעוד מעט אני אראה לכם תמונה של זה, אוקיי? וכשאני מטייל עם תלמידים, אז אנחנו מוצאים גפנים. כידוע, הערבים טוענים לבעלות. ידוע שהערבים, כשהם אסורים בשימוש בגפן, אז לפי הממצאים וההשוואה, כל מי שיורד זה על אחריותו, ככה אמר לי ראש המועצה, שלא הסתכן בביטוח. אז החוקר, אין בעיה, אז פרופסור שמעון דר שיצא לגמלאות טוען שזה יקב מרשים בגודלו. אני מזמין אותך לקרוא את הפסקאות ששלחתי לכם בקבוצה, אם תשתכנע טוב, ואם לא, אז זכותך לכתוב מאמר אלטרנטיבי, הנייר סובל את הכל. מה? אז אנחנו נעבור בטיול שלנו בגתות חפורות, אי אפשר להתבלבל, זה ברור שזה מעשה ידי אדם, אוקיי? ואני רק נמשיך הלאה, קצת ללכת.
מי שרוצה לרדת זה משהו מיוחד במינו. קדימה. אני אעבור פה לסגור לנעול, בסדר? מה? משהו, אחד הקולגות שלי, מורה לשלח, החכים אותי במשהו שלא חשבתי. כמה התצרוכת של קלוריות היום של אדם ממוצע בעולם המערבי? 2000. ובעולם העתיק? ליום. ליום. בעולם העתיק? 1000. 1000. כיוון שעבדו פה קשה, למה הם היו צריכים יין וגפן? מה יש בגפן שאין בשום דבר אחר? סוכרים. אז השימוש בסוכרים של הגפן, זה לצורך העניין, זה כמו הממתיקים של היום, אבל קצת יותר בריא, הלוקטוז שלהם. הם צרכו על בסיס יומי לפחות משהו כמו 4 ליטר ביממה, וזה סיפק להם הרבה מהאנרגיה כדי לעבוד את העבודה הפיזית הקשה שהייתה פה. אנחנו נמשיך בגלל הזמן הקצר. אפשר לשבת באותו מחיר. פה כבר אפשר לראות קודם כל מה רואים בסביבה. נחל קנה, נחל קנה אתם יכולים לראות לכיוון דרום מזרח. את הרכס שאתם רואים למעלה הוא כבר מהצד השני של נחל קנה. לידיעתכם הרבה, נחל קנה לפי מה שכתוב ב... קשה לי קצת עם... למה? אני מאמין באנשים. אז כידוע בספר יהושע כתוב שנחל קנה הוא הקו המבדיל בין אפרים למנשה. בסדר? עוד מעט נדבר על הזיהוי של המקום. על כל פנים, קצת לראות מה קורה היום. אתם רואים את גינות שומרון. באופק אתם רואים את יקיר. בלילה בהיר אפשר לראות את העננה. את איך אומרים, את זיהום האור של אמנואל ושל אריאל. מה? איך? כן. לא, צופים ואחרי זה יקיר, אתה צודק, כן. אתה מדייק. ומי שיראה טוב, נופים. אפשר לראות את חיר בית שחדה, שזה היה יישוב שומרוני שכזה. השומרונים היו, הציקו הרבה לעם ישראל, בגלל זה הם היו צריכים לעלות לירושלים בדרך... העקיפה. אז זה מה שרואים מסביב. הגבעה באמצע? הגבעה שם באופק. כן. בסדר? אז אנחנו נלך ברגל אחר כך, מי שיצטרף אליי, על אותו קו גובה, לגבעה שנמצאת פה. גם פה נמצאו הרבה ממצאים של מתקנים חקלאיים. בסדר? הליכה ממש נחמדה ו... נרד בשיפולי איזשהו כפר. אנחנו נמצאים ליד מתקן ששימש מתקן לעיבוד שמן, לא פחות ולא יותר. מה גידלו פה באזור, בעולם העתיק? דגן, תירוש ויצהר. דגן, הלכתי עם תלמידים רק אתמול, בין הגבעה הזאת לבאה בתור רואים ממש משטחים, יש גם גורן וכולי. תירוש, הרגע דיברנו, יצהר, זיתים. אני רוצה לאתגר אתכם, תסתכלו סביב, מי ייתן לי הוכחה בוודאות, לא בכאילו, כן? ממצאים שהשתמרו כ-2800 שנים, שהיה פה מתקן חקלאי ציבורי של עיבוד שמן. מה? נכון, יפה. אז אתם רואים את הציור הזה. בסדר? בגומחה הזאת שנמצאת בסלע, כן? היה בד, הקורה כזאת היא כבדה, בסדר? אגב, בעברית תקנית, מה זה בד? ענף רציני, בית בד, ככה זה נקרא. הוא עמד בצורה אנכית, ו... איך אומרים? מה? במקרה הזה השקע הוא בית בד. כן, אז... כן, אז הנה, זה המקום שבו הוא היה, איך אומרים, תקוע ב... אני אעביר ביניכם, באבן, ועליו ניטלו משקולות של אבנים, יש פה למחביר, ואיך אומרים, הם עשו לחץ על הסלים
שהעקלים שהיו מלאים בזיתים, השמן הראשוני נקרא קטית למאור לבית המקדש, אני מניח שמפה הביאו לירושלים, אוקיי? ואחרי זה זה עבר עיבוד משני כדי שכל טיפת שמן תנוצל. אפשר לראות פה במדרון, יש פה בורות מים שאנחנו נעבור דרכם. אני חושב שזה לא מובן מאליו, תעבירו את זה ביניכם. אפשר לראות איפה ש... אתם יכולים לראות קו דמיוני מאחוריך, תסתכלו, יש איזשהו גל של אבנים, ואיפה ש... איך קוראים לך? באופק? תסתכל אחורה, בסדר? רואים, יש פה איזשהו... איזשהו קיר שכזה, יכולים לנחש למה הוא שימש? לעבור את השמן, לא? לא, הקיר ההוא, הקיר ההוא, למה הוא שימש? מה? לחומה, זה היה החומה של המקום הזה, האם הוא יכול היה לשמש להגנה? ממש לא, אבל הוא... מה? כי הוא נמוך מדי, איזה 2 מטר, אפשר לקפוץ מעליו, אבל החומה הזאת גם היא עשויה באבנים, היא המשיכה פה, בסדר? החופר שחפר פה פרופסור שימון דר, וממשיך דרכו אבי פאוסט, היה פה לפני שבועיים, הראה לי את המקום הזה, אז אפשר להבין את המתחם של החלק המזרחי של הכפר הזה. החלק המערבי, זה איפה שבונים את השכונה, כנראה תוך כדי ששמו את הקרוונים, כבר הרסו את כמה גרו פה, סדר גודל של כ-200 איש. מי שירצה, שלחתי לכם את המאמר של אבי פאוסט, שאמור להתלוות להמשך החפירות פה, וזה מאוד מעניין. אתם רוצים, אני אשתף אתכם בחידוש שהוא שיתף אותי תוך כדי, כאילו זה לא נגמר. מאיפה הפתח של הכפר הזה? קודם כל, בעבר בנו בתי ערי חומה, כלומר, כמו שמסופר על הרחב, נכון? אז צמוד לחומה היו את הבתים, אתם תראו את זה בהמשך, בסדר? הכניסה לכפר הזה, מאיפה היא תהיה? אמורה, כאילו להיות. ממערב. לכאורה ממערב. ומעניין שכל כל הכפרים של העולם העתיק, של, כאילו, הכפרים והפתחים של הבתים של הישראלים, תמיד הפתח הוא לכיוון מזרח, כן? ממזרח שמש עד מבואו, כי אלוקים מגיע מהמזרח. אנחנו תמיד היום מסתכלים על דברים, איך אומרים, מהחוץ הפנימה, נכון? יש לי בת שהיא אדריכלית, כן? מסתכלים איך הבית נראה מבחוץ. בעולם העתיק הסתכלו מתוכו החוצה. אנחנו נעשה סיור פה באזור פה ונעבור לבתי ארבעת המרחבים. כן. עד שהאחרונים יבואו, תמונה מ... אוניברסיטה, ממוזיאון הארץ, שייסד אותו גנדי. מה מיוחד בקדימה האלה, מתקופת הברזל השנייה? כדי הגירה. שהחלק התחתון שבהם אמור היה להיות ישר, וזה מחודד. אמת? בסדר. אז דיברנו למה שימש איפה שעמדתי בהתחלה, יקב. תדמיינו, שפכו לשם את כל את התירוש, בסדר? ובכל סוף הקיץ, כאילו, מילאו את הקדים הללו. אתם תראו בהליכה שלנו כל מיני ספלולים שכנראה עליהם העמידו. למה היה צריך שהקדים הללו יהיו מחודדים למטה? בשביל המשקע למטה, אמת, אוקיי? תדמיינו שיש, אני אראה לכם איפה היה המחסן של כל הקדים, וזה שימש אותם אחר כך לשנה שלמה. הערה, כן. כן. זווית, נתונה לשבר, בעיקר במשקלים כאלה. כן. ובתזוזות. אז תדמיינו שאיך הם שפכו, היין נערם, ואז עם קדים ישנו אותם וכדומה. זה אחד. שתיים. כנראה בור באדמה. כן. חלפנו על פני כמה וכמה בורות או בערות מים. מה אתם אומרים? קשור לפרשת השבוע. מה? בור, מה מיוחד בבור? בור הוא אגר, באר חפרוע שרים, נכון? אנחנו אומרים בספר דברים. אז מי שישים לב, ליד כל באר מים
אז יש מקום שמשם כל המים שיורדים בגשמים עם הבוץ והכל נכנסים דרך הפתח שבצידו. מה? ליד כל בור, כן. והבורות והבארות היו חייבים להיות מטויחים בשביל מה? כדי שהמים לא יחלחלו לתוך האדמה, נכון? אתם מכירים את המחמאות שחילק רבן יוחנן בן זכאי במסכת אבות לתלמידיו, נכון? בור, כן? בור סוד שאיננו מאבד טיפה. אז ראינו כמה בורות, והם מצאו גם מקום עיבוד לסיד כדי שיהיה עמה לטייח. איך השיגו סיד? היום הולכים לחצרוני, קונים בחומרי בניין ביג'י בונד, כן? אגב, ביג'י בונד, בית גוברין. מה מיוחד באזור של בית גוברין? יש שם הרבה סיד. אז איפה היה להם סיד לטייח את הבורות שלהם? אז מי שירצה לא בסיור הזה, בהזדמנות, הולכים פה 50 מטר ומצאו פה לא פחות ולא יותר מקום להכנת סיד. איך הכינו סיד? כבשן סיד. בעולם העתיק מוצאים איזה מקום שכערורי גדול באדמה, שמים שם כל מיני סירה קוצנית ועוד, מבהירים אותה, שמים אבני גיר גדולות, מגלגלים אותם, שלושה ימים מתדלקים את זה עם עוד ועוד שיחים וכדומה. שלושה ימים, מה קורה לסיד אחרי שלושה ימים? כל האבן, הנוזלים שבה בורחים החוצה ומתאדים, והנה אפשר בקלות לפורר אותה, ואז עם זה, יחד עם מים, עם זה היו מסיידים גם את הבורות וגם את הבתים. בקיץ היו מסיידים את הבתים, כדי שבא... ואת אמות המים. מה? ואת אמות המים. ואת אמות המים, כן? זה היו עושים בקיץ, כן? כתוב בספר קהלת, בעצלתיים אימך המקרה, ועוד מי שלא מכין את עצמו בקיץ, אז בחורף זולגים עליו מים, ובקיץ אין לו מה לשתות, כי כל המים כבר חלחלו לאדמה. על מה אני עומד עכשיו? לא פחות ולא יותר, על? לא, לא, לא בער. מפתן של בית, לא מפתן של בית. מה זה? אני אתן רמז, שומרה. שומרה ריבועית, ויש בו... יפה. יפה. אז השומרה כשמה קני, מה היא עושה? היא שומרת על על התוצרת החקלאית. למה צריך לשמור? גם גנבים וגם יין וכל פרי צריך שלשמור על איך אומרים? על על הקריאות שלו, כדי שהוא לא יתייבש. מה קורה לאשכול של ענבים שאני שם אותו יום בשמש? הוא מתפקע, נכון? וכל הכל זב החוצה. אז הנה שומרה אותנטית, בסדר? אגב, איך קוראים היום לשומרה? אתם יכולים להסתכל... מה? מגדלי שדות, אבל... יש מגדלי שדות, כשהחלוצים הגיעו בעלייה השנייה, סבתא שלי הגיעה בעלייה החמישית. מה בנו בקיבוצים? בכל... מה? כולם מכירים את השיר? אני לא אשמיע כי אני היום לא מורה דרך. מעל המגדל... סביב השקיפה, בשביל מה? מאורעות תרפ"ט ועוד, כדי שלא יבואו גנבים, נאמר מבחינה ביטחונית. אז ביום, וגם כדי לשמור על היבול, היו מכניסים את היבול לקומת השומרה, קומה הראשונה, זה שומר מהחום. מעל היו שמים, איך אומרים, איזה, היו מגדלים גפנים, מאוד, כאילו על הפרגולה, ותדמיינו שהמשפחה החקלאית, האותנטית שהייתה פה, הם היו עובדים ככה בחמולות של שלושה ארבעה דורות, בלילה ישנים למעלה, גם שומרים, גם בריזה, ביום, איך אומרים, קמים מוקדם עם אור ראשון, אוספים את התוצרת החקלאית פה במקום מוצל, ואנחנו מסודרים. אז מה, על מה דיברנו? איזה מתקנים יש פה? הראיתי לכם יקב, בסדר? ששימש לאחסון ואז עם הקנקנים. ראינו עכשיו בורות מים. ראינו, יש פה שומרה, בסדר? מתקן, אתם צריכים להאמין לי, אבל יש פה מחצבה, מה? תתארך את זה. איך? תתארך את זה. אז לפי הממצאים, זה תקופת הברזל השנייה, בסדר? מה? שזה תקופת המאוחרת של תקופת ההתנחלות. מה? תקופת המלוכה.
תקופת המלוכה של ספר מלכים. אני גם יוכיח לכם מהפסוקים. איפה הדפים שלי? רגע. טוב, אני אגיד את זה בעל פה, כן? שמירה הייתה פתרון נפלא לסיכול השטחים. כי השטחים מורדות הערים וכל זה מלאים אבנים, מלאים סלעים. אז איך מתחילים? אם אתה מגלגל את האבנים מטה, אתה מסכל עצמך את העמק, שהוא גם מבורך לחקלאות. לא היו יותר מדי עורכי דין ורואה את כל אז. אז זה הנקודה האחרונה בחלק, באזור הזה של הפארק. אני מחזיק בידי מאמר ששלח לי השבוע ג'אבו, הידוע מאופרה. הוא הבטחתי לו סיור פרטי, כי היום לא מסתדר לו. מאמר של פרופסור דמסקי, אוקיי? איך קראו למקום הזה? היו כל מיני רעיונות, ו... מה? רגע, אז בואו אני... בא מעולם התוכן של התנ"ך. אז כתוב בדברי הימים, על נחלת אפרים ומנשה, ואחוזתם ומושבותם בית אל ובנותיה, ולמזרח נערן ולמערב גזר ובנותיה, ושכם ובנותיה, עד היה ובנותיה. קודם כל המילה ובנותיה זה היישובים מסביב. אז לא רחוק מפה יש את אזון, שהיא הייתה עיר המחוז, והחירבת ג'מאים, היא הייתה כאילו איזה כפר גדול ומכובד שהיה ליד ובנותיה. בסדר? מה זה היה? תדמיינו, יושב הגאון מווילנה, קורא תנ"ך, מגיע לדברי הימים, הוא עם תלמידיו, ומגיע למסקנה שהיה זה לא היה עם י' אלא עם ז'. אנחנו מכירים את עזה של הדרום, שעושה הרבה צרות עם החמאס, נכון? מסתבר שהיו כמה וכמה עזה. יש הרבה מקומות בתנ"ך שיש להם כמה וכמה שמות, בסדר? אז היו כמה עזה, והמקום שאנחנו נמצאים בו זה עזה של אפרים. רגע, ואני לא מבין. אפרים אמרנו שזה מהצד הדרומי של נחל קנה, ואנחנו בצד הצפוני. אז מה מסתבר? מסתבר שבתקופה המאוחרת של הנחלה, של תקופת ההתנחלות, ככה טוען פרופסור דמסקי, אנשים או כפרים מאפרים חדרו לשטחה של שבט מנשה, עשו מעין מובלט שכזאת, אני משתף אתכם בשורה התחתונה, והם חדרו לפה והקימו מתחם של כפר ונחלות משפחתיות כאלה מסביב, ככה חיו בעולם העתיק. כמו שאני עבדתי במשק החקלאי של אבא שלי, איפה אבא? כן? נכון? היינו עובדים כל הקיץ עם הילדים ועוד, אז בעולם העתיק כל המשפחה, 3 דורות, 4 דורות, חיו כחמולה ובאו, עבדו ביום, לא יודע, יש פה מנהלת בית ספר לשעבר, מפקחת בעתיד, כן? חיו פה כל החמולה ועבדו, ככה הם... ותפסו אחריות על שטח אדמה, ואיך אומרים, מזה יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אז טוען פרופסור דמסקי, והוא מוכיח את זה מפסוק מספר יהושע, והיא גבול מנשה מאשר המכתת אשר על פני שכם, והלך הגבול אל ימין, אל יושבי עין תפוח, תפוח נמצאת מזרחית אלינו, והוא טוען ש... איה זה לא איה עם יוד אלא עם זין, מה שתומך זה תרגום השבעים ועוד, והוא טוען שהכפר אזון משמר את השם עזה, כן? של אפרים שחדרו לאזור מנשה. אגב, בטח כולם שמעו על פרופסור אדם זרטל שעשה סקר, אדם זרטל. זרטל? אוקיי, הקיבוצניק האגדי שעם ה... איך אומרים? עם המקל שלו עשה את הסקר נוף, ככה אומר פרופסור פאוסט, הכי... הכי... הקביים. הכי יסודי שיש. ושנים אלה מוצאים לאור את הסקר הזה, והוא פשוט חרש עם התלמידים שלו לאורך ולרוחב את אזור מנשה. הוא אפילו מצא, הוא כתב על זה ספר את העיר של גוליאת ועוד. אז מפה אנחנו הולכים לראות איך חיו
בכפר העברי הקדום. תנסו לדמיין, אנחנו, איך אומרים, בהפוגה של החורף, איך היו רואים ממש את הרחוב. רואים מתקנים משפחתיים, ביתיים, בתוך הבתים. מקסים בעיניי, כבר אנחנו גולשים לשעה שהבטחתי. רונן, כתוב על תפוח, הזכרתי. כן, אין תפוח. כתוב על כן. שתפוח לארץ אפרים, וארץ תפוח למנשה. כן. כלומר, השטחים החקלאים של...